אני רוצה קודם כל לברך אתכם בברכת ברוכים הבאים, להגיד לכם תודה שבאתם למערת האוצרות של אלאדין, ככה אני קוראת לאוניברסיטה, כי אני חושבת שכמו המערה של אלאדין, שהיו בה כל מיני אוצרות קסומים, כל מיני דברים יפים ויקרים ונוצצים ומבריקים מזהב, מאבנים טובות, וכל זה היה סגור, ורק מי שנכנס למערה יכל לראות את כל הדברים היפים האלו. ככה האוניברסיטה. האוניברסיטה היא אותה מערת אוצרות, היא סגורה לאדם שהולך ברחוב, וכל אוצרות הידע והחוכמה שהצטברו במשך מאות שנים, די סגורים במערת האוצרות הזאת. ואני מאוד שמחה על המיזם הזה, ליל המדענים, שמאפשר לציבור, לקהילה, להיכנס אל מערת האוצרות הזאת ולראות את כל הדברים היפים, הטובים והחשובים והמחכימים שיש במערה. אולי כדאי שאחרי הברכה הזאת שאני מברכת אתכם ושמחה לראות אתכם כאן, אולי כדאי שאני אציג את עצמי. אז שמי בלהה פישר, אני פרופסור לכימיה וראש קבוצה של כימיה תרופתית כאן באוניברסיטת בר אילן. אנחנו עוסקים בעיקר בפיתוח תרופות למגוון של מחלות, ששתי דוגמאות מהם אני אתן היום, וגם אנחנו עוסקים בפיתוח של שיטות דיאגנוסטיות, שיטות לאבחון. זה על רגל אחת, הדברים שאנחנו עושים. והיום אני רוצה לדבר איתכם על מה שקראתי. אם לא אכפת לכם, אני אכבה את האור, אז תוכלו לראות יותר טוב. יש קצת אור מבחוץ. תתרגלו עוד מעט לזה. אני רוצה לדבר איתכם על חיפוש בארון התרופות של אמא טבע. אני משערת שחלק ניכר מכם חשב ש... ארון התרופות של אמא טבע זה בוודאי חיפוש חומרים פעילים לריפוי מן הצומח, משורשים, מגרגירים, מקליפות של עצים וכך הלאה. אז לא זה המקרה, ואצלנו אנחנו חיפשנו את התרופות במקום הרבה הרבה יותר קרוב, בגוף שלנו עצמנו. וכדי להסביר איך הגענו לגישה הזאת, לתפיסה הזאת, אני רוצה להתעלות בשני אילנות גבוהים, שני גאונים שכבר נוחם עדן, שחשבו לפי אותם קווים, לפי אותה פילוסופיה. והגאון הראשון, שאולי גאון הגאונים ונחשב אבי המדע המודרני, זהו ליאונרדו דה וינצ'י, שלפני 500 שנה אמר, גם אם תושיית האדם בהמצאותיה השונות עושה שימוש בכלים שונים למטרה אחת, לעולם לא יגלה האדם המצאה יפה, קלה או חסכונית יותר, מזו שהמציא הטבע, כי בהמצאותיו דבר אינו חסר ודבר אינו מיותר. אז לפני 500 שנה, ליאונרדו דה וינצ'י, שהיה, כמו שאני משערת רובכם יודעים, איש אשכולות בלתי רגיל, איש רנסנס במובן הכי רחב של המילה, גם צייר, גם פסל, גם אדריכל, גם מתכנן ערים, גם מהנדס, גם מוזיקאי, הרבה הרבה דברים. בכל אופן, ליאונרדו דה וינצ'י, כשהוא הלך לתכנן את כלי הטייס, כן, אנחנו מדברים לפני 500 שנה, הלך לצפות בציפורים, במעוף שלהם, ולחקור את המעוף שלהם. כאן יש את ההערות שלו בכתב ראי, כבר שאתם יודעים שהוא היה כותב בכתב ראי. אבל הוא היה לפני 10,000 שנה, לא 500. אוקיי. אוקיי. וכשהוא בא לתכנן את כלי התעופה שלו, הוא חקר את מעוף הציפורים,
חקר את מה שקורה בטבע על מנת ללמוד ממנו וליישם את זה להמצאות שלו. נקפוץ 400 שנה קדימה בערך, נגיע לגאון אחר, גאון בתחום הארכיטקטורה, האדריכל הברצלונאי הידוע אנטוני גאודי, והוא אמר, אם אתה רוצה להיות מקורי, תחזור אל המקורות. אנחנו צריכים, כמו שהוא אמר, לקרוא בספר הגדול, הפתוח, הספר של הטבע. אם אנחנו רוצים לתכנן בניינים, לתכנן ארכיטקטורה מיוחדת, הוא חשב שאנחנו צריכים להתבונן בצניעות אל השלמות וההרמוניה שבטבע, ומהם לקבל השראה. אם אנחנו רוצים לחפש גיאומטריות מיוחדות, מעניינות, יפות לבניינים שלנו, נלך ונחפש גיאומטריות קיימות בחיות, בצמחים, במינרלים, הכוונה לכבישים. אז זאת הפילוסופיה של גאודי, זאת הפילוסופיה של לאונרדו דה וינצ'י, ואנחנו כמובן לא עם אותו IQ, אבל עם אותה גישה, כשאנחנו רוצים, אנחנו במעבדה שלנו, כשאנחנו רוצים לתכנן תרופות, אנחנו נלך, נפתח את הספר הגדול של הטבע, ונחפש חומרים שנמצאים בגוף שלנו עצמנו, כדי להשתמש בהם לרפא מחלות שונות. לפני שאני מתקדמת, אני רוצה לקחת צעד אחד אחורה, ולספר שהגוף שלנו מורכב מעשרות אלפי סוגים של מולקולות שונות. ממולקולות קטנטנות, בנות 2-3 אטומים, ועד ענקיות, בנות עשרות מיליוני אטומים. המולקולות האלו הן בונות את הגוף שלנו, את השרירים, את האור, את הציפורניים, את השיער, את הרקמות, והן גם מאפשרות לגוף שלנו לפעול. הן מאפשרות לנו ללכת, לרקוד, לחוש, לזכור, ללמוד, לאהוב. כל הדברים האלו, המולקולות האלו, עוזרות לנו לבצע. אז כמו שהבנתם עד עכשיו, בגוף יש לנו מגוון עצום של מולקולות, אבל המגוון העצום הזה מורכב מרפרטואר די קטן, די מצומצם, של מולקולות יחסית קטנות. המולקולות הקטנות האלו יכולות להרכיב מולקולות ענקיות. אותן מולקולות שהזכרתי, בנות עשרות מיליוני אטומים. אבל הן לא רק מרכיבות מולקולות גדולות, אלא יש להן תפקיד גם בפני עצמם, והן יכולות למלא אפילו מספר תפקידים בגוף. מה שאנחנו חיפשנו זה מולקולה קטנה שקיימת בגוף, שהיא תהיה הפיגום. היא תהיה השלד שעליו נבצע שינויים כימיים, והשינויים הכימיים הם יובילו לחומר שיש לו יכולת ריפוי. מה זה יכולת ריפוי? אני אתן שתי דוגמאות שאיתם אני אמשיך הלאה. אם במחלת הסכרת בעיה מרכזית היא מחסור בהפרשת אינסולין, כלומר אין מספיק אינסולין בגוף, אז מולקולה שתגרום ללבלב להפריש אינסולין, היא מולקולה מרפאת, אוקיי? היא תרופה. אז אנחנו חיפשנו איזושהי מולקולה שיש לנו בגוף, שאנחנו יכולים לבצע עליה שינויים כימיים מסוימים, ובעקבות השינויים האלו, המולקולה הזאת יהיו לה תכונות מרפאות. כלומר, היא תהיה תרופה. המולקולה שאותה בחרנו, היא מולקולה שאני משערת שחלק מהקהל ודאי מכיר. זאת מולקולת ה-ATP, זה שם מקוצר,
והיא שייכת למשפחת חומרים שנקראים נוקלאוטידים, ותזכרו את השם, כי השם הזה ילך עד סוף ההרצאה. המולקולה הזאת נחשבת מולקולה קטנה, יחסית לחלבונים, יחסית לחומצות גרעין היא מולקולה קטנה, היא מורכבת משלושה חלקים, החלק הזה הוא הבסיס, החלק הזה הוא הסוכר, ריבוז, וכאן יש שרשרת טריפוספטית. אנחנו בחרנו במולקולה הזאת להתמקד בה, בחרנו בה כפיגום, משום שיש לה הרבה מאוד תפקידים בפיזיולוגיית האדם, גם בבריאות וגם במחלה. המולקולה הזאת היא דוגמת מופת לחסכנות ויעילות בטבע. למולקולה הזאת יש המון תפקידים, מולקולה אחת ולה המון המון תפקידים. מניתי כאן חלק מהתפקידים ועדיין הרשימה ארוכה. המולקולה הזאת, כמו שרובכם יודעים, היא מקור אנרגיה, היא הדלק של התא, היא אבן בניין לחומר גנטי, היא מוליך עצבי, היא מסייעת בהולכה של המסרים העצביים. אם מישהו היה בהרצאה הקודמת, אז יודע על מה אני מדברת. המולקולה הזאת יכולה לגרום לכל מיני תהליכים פיזיולוגיים להתרחש. כשאני אומרת תהליך פיזיולוגי, זה למשל התכווצות של שריר לא רצוני, זה למשל, אם נתתי קודם את הדוגמה של הפרשת אינסולין, המולקולה הזאת יכולה לשלוט על הפרשת אינסולין ועל הרבה תהליכים שמתרחשים בגוף. ההתרחשות של התהליכים הפיזיולוגיים היא בעקבות קשירה של המולקולה הקטנה לחלבון, שהוא מולקולת ענק, והחלבון הזה נקרא קולטן או רצפטור. הרשימה היא מאוד ארוכה, אין צורך שאני אעבור על כולה, אבל הבנתם שזה מולקולה שיש לה הרבה מאוד תפקידים בפיזיולוגיה. אז בנקודה הזאת חשבנו שאם כך, נוקלאוטידים, מאחר והם יכולים להפעיל קולטנים, והקולטנים האלו מעורבים בהפרעות בריאותיות מסוימות, או שהם יכולים לעכב אנזימים שאלו הם חלבונים שעושים כל מיני שינויים כימיים במולקולות בגוף, אם המולקולות הללו פועלות על חלבונים שונים שיש להם משמעות בפיזיולוגיית האדם, אז הם יכולים לשמש בסיס לפיתוח תרופות. יותר מזה, החומרים האלו הם לא רעילים, הם מסיסים במים והם מופרשים מהגוף. אלו הם תכונות מאוד רצויות בעת פיתוח תרופות. בנקודה הזאת אני רוצה לפתוח סוגריים ולספר מילה או שתיים עלינו, הכימאים התרופתיים. הכימאים התרופתיים, בניגוד לחוקרים אחרים, מדענים אחרים, שהתפקיד שלהם הוא לחקור ולצבור איזשהו מידע בסיסי על תופעות של הטבע, או על חומרים הן של הטבע והן חומרים סינתטיים, הכימאי התרופתי הוא לא רק חוקר, הוא גם ממציא. כל העניין בעבודה שלנו זה המצאה של חומרים חדשים שישמשו כתרופות. עכשיו, לא סתם אנחנו ממציאים, אלא אנחנו ממציאים להטוטנים. זאת אומרת, אנחנו צריכים בו זמנית להחזיק הרבה מאוד כדורים באוויר. ואיזה כדורים אנחנו צריכים להחזיק באוויר? אנחנו צריכים בראש ובראשונה שהחומרים שאנחנו מפתחים כתרופות יהיו חדשים. זאת אומרת שלא היה בעולם כזה חומר לפני כן. למה זה כל כך חשוב לנו? משום שחומר ידוע אי אפשר לרשום עליו פטנט. ואם אי אפשר לרשום פטנט על חומר, שום חברת תרופות לא תתעניין בו.
לכן החומר שלנו חייב להיות חדש שלא היה כמוהו אף פעם בעולם. החומר שלנו הוא חייב להיות פעיל, הוא חייב לתת את הפעילות המרפא, אחרת לא עשינו כלום. אבל הוא חייב גם להיות בטוח, אסור שיהיו לו תופעות לוואי. החומר צריך להיות יציב, אם החומר יתפרק בזמן אחסון או בגוף, לא עשינו כלום, לא נשאר החומר הפעיל. החומר שלנו צריך להיות גם מסיס במים. אם הוא ישקע לנו על דפנות כלי הדם, למשל, אנחנו בצרות, וכך הלאה וכך הלאה, ועדיין לא מניתי את כל הדברים. רשימת הדרישות שיש מכימאי תרופתי בעת שהוא הולך לפתח תרופה כלשהי, היא רשימה ענקית של דרישות, מפרט טכני ענק, ואנחנו כמו לתותני צמרת צריכים לעמוד בכל המפרט הטכני הענק והקשה שנדרש מאיתנו. אז אחרי שהבנתם קצת כמה שזה לא קל להיות כימאי תרופתי, אז תבינו איזה אתגרים הציבו בפנינו הנוקלאוטידים כפיגומים לתרופות. למה הם היו כל כך מאתגרים עבורנו? משום שהנוקלאוטידים, אותם מולקולות דמויות ATP שהראיתי קודם, הם לא בררניים כלפי חלבון המטרה שלנו, הם יכולים להיקשר להמון חלבונים. הם גם לא יציבים כימית, לפחות לא בקיבה. אם אנחנו ניקח כדור, למשל, של ATP, הוא פשוט יחוסל תוך זמן קצר מאוד ברגע שהוא יגיע לקיבה, כי שם יש תנאים מאוד קשים. יש pH מאוד חומצי, לכימאים בחבורה, pH בערך של 1.4, תנאים די קטלניים להרבה מאוד חומרים, וגם נוקלאוטידים לא שורדים בתנאים האלו. הנוקלאוטידים גם לא יציבים אנזימטית, הם לא נספגים במעי, בקיצור, המון קשיים, המון בעיות, המון אתגרים לכימאי התרופתי. והשאלה שבאותו זמן שאלנו, האם בכלל נצליח, האם בכלל ניתן להכין תרופות על בסיס נוקלאוטידים? מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה לנסות לשכנע אתכם שהדבר הזה אפשרי, ואני אעשה את זה על ידי מתן של שתי דוגמאות של תרופות שפיתחנו בקבוצה שלנו, והן כיום בהמשך פיתוח על ידי חברת ביוליין בירושלים. שתי הדוגמאות שאני אראה, הראשונה היא תרופות לטיפול במחלת הגלאוקומה, שאני אראה מיד, ואחר כך תרופות לטיפול בסכרת מבוגרים. אני אתחיל בגלאוקומה. גלאוקומה היא מחלת עיניים שכמו שאתם רואים כאן, היא גורמת לאיבוד הדרגתי של שדה הראייה עד לעיוורון. זה איזושהי המחשה של מה שקורה לחולה גלאוקומה. הוא הולך ובאופן הדרגתי מאבד את שדה הראייה עד שהוא מתעבר. גלאוקומה היא אחת הסיבות העיקריות לעיוורון בעולם, והיא נובעת מניוון של עצב הראייה. עצב הראייה מתנוון, נפגע, כתוצאה מלחץ גדול מאוד של הנוזל התוך עיני, הנוזל שבעצם יוצר, גורם לצורה של כדור העין, שומר על הצורה של כדור העין, אבל אם הלחץ כאן הוא מאוד גדול, זה לוחץ על העצב, על עצב הראייה, מנוון אותו, שדה הראייה הולך ומצטמצם עד לעיוורון מוחלט. אז אם כך, אם הסיבה לניוון עצב הראייה ולעיוורון היא הלחץ התוך עיני, זה אומר שהמטרות התרפויטיות שלנו, המטרות הריפויות שלנו, הן הקטנת הלחץ התוך עיני. איך אפשר להשיג את זה? או על ידי הורדת ייצור הנוזל התוך עיני, או על ידי ניקוז טוב יותר של הנוזל מתוך העין. אנחנו בחרנו באפשרות השנייה,
ומה שמסייע לניקוז של הנוזל מתוך העין, זאת אותה רקמה דמוית ספוג שנמצאת כאן, שכמו ספוג שהוא מלא במים ואתם תלחצו עליו, תסחטו אותו, המים יצאו מתוכו, אז יש חלבונים שנמצאים כאן ברקמה הספוגית הזאת, וברגע שאנחנו נפעיל אותם על ידי שנקשור אליהם מולקולות קטנות, החלבונים האלו יעשו פעולה של סחיטה לרקמה הספוגית וינקזו את הנוזל דרך לובן העין. זאת הייתה המטרה שלנו, וניגשנו ללוח הסרטוטים, זה מטאפורי, על מנת לתכנן תרופות שיכולות להיקשר לאותם קולטנים, לאותם חלבוני מטרה. חלבון המטרה שלנו, יש לו שם, קוראים לו P2Y1. והמטרה שלנו הייתה לפתח מולקולות קטנות כאלו, שהן תיקשרנה באופן בררני לחלבון המטרה, ובעקבות הקשירה הזאת, הן תפעלנה מפל של אירועים ביוכימיים בתוך התא, שסופו של המפל יהיה סחיטה של הרקמה הספוגית וניקוז של הנוזל לתוך עיני. אז ישבנו לתכנן את המולקולות, כמובן שאני לא נותנת פה את המולקולות האמיתיות, כי כמו שאתם מבינים, יש על זה פטנט, ואני לא יכולה להרחיב את הדיבור, אז סתם נתתי דוגמאות של מולקולות, מה גם שהכל מצולם בווידאו, אז ודאי שאני לא יכולה לספר יותר מדי על המולקולות שאנחנו באמת פיתחנו. ולאחר התכנון שהיה קשור בידע מוקדם שלנו, בתכנון מבוסס מבנה ממוחשב של חלבון המטרה שלנו, שאנחנו ביצענו את החישובים, תכננו את התרופות ולאחר מכן הן סונטזו במעבדה. אצלנו במעבדה. בשלב הבא, אחרי שהיו לנו את המולקולות הללו ביד, רצינו לבדוק האם הן נקשרות לחלבון המטרה, אותו P2Y1. כך נראה באופן כללי חלבון המטרה. זהו מבנה שחושב על ידי דוקטור דן מיור אצלנו במעבדה, והחומרים שלנו נבדקו על תאים שמבטאים את חלבון המטרה, וראינו שאכן המולקולות שלנו נקשרות לחלבון המטרה. בשלב הבא היה חשוב לנו לבדוק האם המולקולות שלנו יציבות. הרי אמרתי לכם שאחת הבעיות בנוקלאוטידים שהם לא יציבים, לא כימית ולא מטבולית. כלומר, אנזימים, כל מיני חלבונים בגוף, יודעים לחתוך אותם כמו מספריים, ולא סתם שמתי כאן מספריים. אז היה חשוב מאוד לבדוק האם השינויים הכימיים שעשינו במולקולה, האם הם ישמרו עליה, יגנו עליה מפני חיתוך על ידי אנזימים. אז בדקנו את היציבות של החומרים שלנו באנזימים מבודדים, מהסוגים שהם האויבים של הנוקלאוטידים האלו, וראינו שאכן החומרים שלנו שרדו ובגדול, בזמן שמולקולת ה-ATP, שהיא מולקולת האב, נחתכה ב-100%, החומרים שלנו נחתכו מקסימום ב-6%, ובדרך כלל הרבה פחות. לאחר מכן בדקנו את יציבות החומרים שלנו בסרום דם אדם, וראינו שבזמן שתרכובת האב או האם, 50% ממנה פורק לאחר 5 שעות, החומר הטוב ביותר שלנו, שהוא מכונה כאן נוקלאוטיד 9, עבר רק 15% פירוק אחרי 24 שעות, מה שכמובן מאוד שימח אותנו שהחומר בהחלט יציב. האם החומר יציב לפירוק כימי? פירוק כימי יגרום לחיתוך של המולקולה באזורים אחרים. אתם רואים, המספריים זזו, הם נמצאים במקומות אחרים. וגם כאן מאוד שמחנו לגלות שבתנאים הדרסטיים מאוד של מיצי קיבה,
זמן מחצית החיים של החומר שלנו 65 שעות, כלומר 50% מהחומר מתפרק רק אחרי 65 שעות, שזה מעל ומעבר, יציבות מאוד גדולה. בשלב הזה אמרנו, אוקיי, החומר נקשר לחלבון המטרה. החומר יציב אנזימטית, החומר יציב כימית. יפה מאוד. עכשיו אנחנו יכולים לקחת אותו ולבדוק אם הוא באמת עושה את העבודה, האם הוא באמת יודע להוריד את הלחץ התוכני. כדי לבדוק את זה, משתמשים בארנבות. למה בארנבות? למה לא בעכברים? הסיבה היא שהעין של ארנבת היא דומה מאוד לעין של אדם, ולכן זאת חיית המעבדה המועדפת לסוג הזה של הבדיקות. מה שעושים, מטפטפים תמיסה של החומר לעין של הארנבת, ובודקים באמצעות מכשיר שנקרא טונומטר, את הלחץ בעין של הארנבת. לעומת איזשהו קונטרול, לעומת איזשהו חומר בקרה, שבדרך כלל זה סתם תמיסת מלח. עכשיו, מה שאנחנו ראינו, שהחומר הטוב ביותר שלנו, הוריד את הלחץ התוך עיני ב-32%, זה מאוד משמעותי, זה כמו התרופות הטובות שיש היום בשוק. עכשיו, לא רק שהחומר היה אפקטיבי, עשה את העבודה, אלא הוא היה פעיל מאוד בריכוז מאוד נמוך. קשה לי ללמד על רגל אחת את עולם המידות הכימי, אבל מה שאני כן אעשה כדי להמחיש לכם עד כמה החומר היה פעיל בריכוז נמוך, אני אתן לכם את הדוגמה הבאה. תחשבו שבכוס הזאת שיש בה נוזל מאוד כהה, תחשבו שיש בה מיליארד, 10^9 מולקולות. עכשיו תחשבו שאנחנו מתחילים למהול את הנוזל הזה. כל פעם לוקחים מזה טיפה, שמים בכוס הבאה וממלאים את הכוס במים. וכך הלאה, לוקחים מפה טיפה, שמים טיפה בכוס, ממלאים עד לפה במים, וכו' וכו'. וכשאנחנו עוברים ממיליארד מולקולות, 10^9 מולקולות, לפה, אנחנו עוברים ממיליארד מולקולות למולקולה אחת. אוקיי? אז זה בערך, כדי קצת לסבר את האוזן, זה רק שתבינו באיזה מעולים עצומים ואדירים החומר שלנו פעיל. כמעט ריכוזים הומאופתיים. זה סתם בצחוק. ובאופן יותר ספציפי למי שמעניין אותו, הגודל שאנחנו משתמשים בו זה גודל שמכונה EC50, וב-95 ננומולר, ננו זה מיליארדית, מיליארדית המולר, החומר הזה היה פעיל. אז ראינו, אוקיי, יפה מאוד, יש לו אפקט משמעותי להורדת לחץ תוך עיני. הוא עושה את זה בריכוז מאוד מאוד נמוך, זאת אומרת, החומר הזה הוא מאוד פוטנטי. עכשיו השאלה, איך הוא ביחס לתרופות שיש היום בשוק? אז בדקנו את חומר מספר 9, נוקלאוטיד 9, לעומת תרופות שיש בשוק, סלטן, טרוסופט וטימולול, זה שגיאה כאן. אז אנחנו רואים שהחומר שלנו, ככל שזה יותר קטן זה יותר טוב, ככל שזה יותר נמוך, העמודה, אז החומר שלנו מוריד את הלחץ התוך עיני יותר טוב מקסלטן וטרוסופ, אבל בערך פי שניים פחות טוב מטימולול. ומבחינת משך הפעולה של החומר, אז משך הפעולה שלו הוא בערך 4.5 שעות, פחות או יותר כמו התרופות שיש בשוק. אנחנו לא הסתפקנו בזה, ואמרנו אנחנו רוצים לכוון עוד יותר גבוה, רוצים לראות אם נצליח לקבל משהו עוד יותר טוב. אז פה פיתחנו חומר נוסף, שיש לו חלבון מטרה שונה, זה פי 2Y6, זה איזשהו בן דוד מסוים של החלבון המטרה הראשון, והחומר הזה, שאני כמובן לא מראה את הנוסחה שלו, הוא נקרא TG46, לכבוד תמר גינצבורג שמואל, שבעלה ואחי יושבים כאן בקהל, מייצגים אותה בכבוד. והחומר הזה, כשהוא נבדק, נמצא שהוא אכן נקשר היטב לחלבון המטרה, בריכוזים מאוד נמוכים, שוב מיליארדית המולר,
ובאופן מאוד בררני, באופן מאוד סלקטיבי, הם לא נקשרים בכלל לקולטנים אחרים שהם בני דודים ממש קרובים שלהם. זאת אומרת, יש לנו חומר מאוד פוטנטי ומאוד בררני, וכמובן כל הבדיקות של היציבות הראו גם כן שהחומר בהחלט יציב בכל מיני תנאים, בסרום דם אדם, יציב כנגד כל מיני אנזימים וכו' וכו'. השלב הבא הוא לבדוק עד כמה החומר הזה יעיל בהורדת הלחץ התוך עיני בארנבות, והפלה ופלה, החומר מוריד את הריכוז, הלחץ התוך עיני ב-45%. אין דברים כאלו, אין דבר כזה בשוק, אין שום חומר, שום תרופה שמסוגלת להוריד את הלחץ התוך עיני ב-45%. והנה כאן יש דוגמה, החומר שלנו, TG46, מוריד ב-45% את הלחץ התוך עיני, לעומת תרופות שיש בשוק, סלטן, טרוסופ, פילוקרפין, אתם רואים שזה בכלל לא באותה ליגה. החומר שלנו הרבה הרבה יותר פעיל מבן דוד שלו, שהוא חומר שנמצא בגופנו, שמכונה UDP, הוא גם כן נוקלאוטיד, ואתם רואים שהחומר שלנו עושה עבודה מצוינת. אז בשלב זה נסכם את הדוגמה הראשונה. אז החומר הראשון שאמרתי, נוקלאוטיד 9 בתמיסות מהולות ביותר, מוריד לחץ תוך עיני ב-32%. ואנחנו מציעים אותו כאלטרנטיבה לטימולול. אני ראיתי שטימולול פי 2 יותר טוב מאשר נוקלאוטיד 9, אבל מאחר וטימולול הוא מאוד מוגבל, אי אפשר להשתמש בו לחולי גלאוקומה, שהם גם חולי אסתמה, חולי ברונכית, חולי סכרת וחולי לב, שזה רוב אוכלוסיית חולי הגלאוקומה בכל מקרה. אז אי אפשר, למרות שטימולול הוא מה שנקרא first line treatment, הטיפול המקובל והמיידי שהיו נותנים, מאחר והוא כל כך מוגבל והוא לא מתאים לכל כך הרבה חולים, אז צריך אלטרנטיבה, ולכן אנחנו מציעים את החומר הזה, את נוקלאוטיד 9 בתור אלטרנטיבה. בכל מקרה, יש לנו בכובע עוד שפנים, תרתי משמע, ועוד הצעות, ויש לנו את ה-TG46, שהראינו שהוא נקשר באופן עוצמתי ובררני לחלבון המטרה. הוא יציב מאוד כימית ואנזימטית, והוא מוריד לחץ תוך עיני בצורה משמעותית ביותר, ב-45%. יותר מכל תרופה שיש היום בשוק. אני עוברת לדוגמה הבאה, והדוגמה הבאה זה סכרת מבוגרים. הבטן היפהפייה הזאת שאתם רואים כאן, זה מה שקורה למי ששותה יותר מדי בירה. ודבר כזה באופן שלא משתמע לשתי פנים, גורם לסכרת מבוגרים. 2.5 מילים על סכרת, ועל האיבר החשוב שאדבר עליו בהמשך ההרצאה, האיבר הוא לבלב, הוא נמצא מאחורי הקיבה, מתחת לכבד. הלבלב בתאים מסוימים שלו שמכונים תאי בטא, מייצר חלבון שנקרא אינסולין, וזהו חלבון קטן מאוד, והחלבון הזה מסייע לנו לשמור על רמות מתאימות, רמות נורמליות של סוכר. למה אנחנו צריכים סוכר בגוף, בשביל מה זה חשוב, ולמה זה חשוב שיהיה טווח מסוים נורמלי של רמות סוכר? אז זהו איזשהו חתך בתא, והתא הזה צריך סוכר כדי להתקיים. למה אתה צריך סוכר כדי להתקיים? משום שבסופו של תהליך מאוד ארוך, מאוד מורכב, שאנחנו מלמדים את הסטודנטים בערך כמעט סמסטר שלם, בסופו של התהליך הזה נוצר אותה מולקולת ATP, אותה מולקולה שהיא הדלק של התא. בלי דלק התא לא יתקיים, התא ימות, כמו מכונית שבלי דלק היא אולי לא תמות, אבל היא פשוט לא תזוז.
עכשיו, מה העניין האינסולין לעניין הגלוקוז? אז הבנו למה כל תא בגוף צריך גלוקוז, אבל למה אנחנו צריכים אינסולין? אנחנו צריכים אינסולין משום שגלוקוז לא יכול ככה להישאב על ידי התא, הוא לא יכול להיכנס באופן עצמאי לתא, הוא צריך שמישהו יפתח לו את הדלת כדי להיכנס לתא. מי פותח את הדלת? המפתח הוא האינסולין, ולכן תפקידו כל כך חשוב וחיוני. ברגע שאין מספיק אינסולין בגוף שלנו, או שהקולטן לאינסולין לא מתפקד, לתאים אין מספיק דלק, הם רעבים, הם נפגמים. ואז מתחילים כל סיבוכי הסכרת, באמת שלא נדע, הם משפיעים על הרבה מאוד דברים, משפיעים על הלב, על העיניים, זה יכול להגיע עד עיוורון, על בעיות בתפקוד הכליות, העצבים, כלי הדם, מה שיכול להוביל חלילה לנמק וקטיעת גפיים וכו'. רק לתת איזשהו סיכומון קטן, כאשר אנחנו אוכלים את אותו טורט היער השחור שראיתם קודם, הטורט הנחמד הזה מגיע לקיבה, ושם הוא עובר פירוק אנזימטי, והפחמימות מתפרקות לגלוקוז ועוברות לזרם הדם. במקביל מאחוריו הלבלב מייצר אינסולין, אותו חלבון קטנטן שראינו, שגם כן מופרש לזרם הדם, ואז שניהם יד ביד, הגלוקוז והאינסולין, צועדים לעבר תא המטרה, ובצורה כזאת מוכנס הגלוקוז לתוך תא המטרה. עכשיו, מה שחשוב לזכור, שהתהליך הזה בגוף הוא תהליך מאוד מבוסס. אם אנחנו אוכלים את טורט היער השחור, ואי לכך ריכוז הגלוקוז בדם עולה, ריכוז הסוכר בדם עולה, אז הפנקריאס, הלבלב נכנס לפעולה, מייצר אינסולין, שתפקידו להחזיר את רמות הגלוקוז לערכים נורמליים. אבל אם עכשיו סיימנו ללכת על הליכון בחדר כושר במשך שעה וחצי, ולא אכלנו לפני כן, ואנחנו מאוד רעבים, ורמות הסוכר שלנו ירדו, אז הגוף לא יפריש אינסולין, אוקיי? יש כאן איזושהי נדנדה שהמטרה שלה לשמור על ריכוז נורמלי, מה שנקרא הומאוסטזיס. איפה אנחנו בסיפור הזה? כפי שאמרתי, בעיה רצינית מאוד בסכרת מבוגרים, זה שברוב המקרים אין מספיק אינסולין שמופרש מהלבלב. אז כדי לפתור את הבעיה הזאת, פיתחו כבר לפני יותר מ-50 שנה משפחה של תרופות שנקראת סולפוניל אוריאות, והן באמת מגרות את הלבלב וגורמות לו להפריש אינסולין. אוקיי, אז יש תרופות בשוק, אז מה אנחנו עושים כאן? אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מנסים למצוא משהו טוב יותר. מה רע בסולפוניל אוריאות? מה שבעייתי בהם זה שהם מגרים את הלבלב להפריש אינסולין בכל תנאי מזג אוויר, צריך או לא צריך, הם מגרים את הלבלב להפריש אינסולין. ואז מה קורה? אז ריכוז הגלוקוז בדם יורד לערכים שמתחת לערכים נורמליים. אז מה רע בזה? מה שרע בזה זה שאם אנחנו מגיעים לחלילה, להיפוגליקמיה, ערכים פחות מהנורמליים, אז במקרה הטוב זה יוביל להתעלפות. במקרה הרע זה יוביל לתרדמת או למוות. אז ככה שזה מסוכן מאוד להגיע למצבים של היפוגליסמיה. בעיה אחרת בסולפוניל אוריאות, שהם פועלים על חלבונים מסוימים שנקראים תעלות אשלגן ופוגעים בלב. ומאחר ומנגנון הפעולה של החומרים שלנו הוא שונה, אז אנחנו חושבים שאנחנו מפתחים או פיתחנו חומרים שהם בטוחים לשימוש, הן מכיוון שהם לא יגרמו להיפוגליסמיה והן מכיוון שלא יפגעו בלב. אני אדלג מפאת קוצר הזמן, אני אדלג על הדוגמה הראשונה, אני אעבור לדוגמה השנייה. פה אנחנו פיתחנו חומר להגברת הפרשת אינסולין מהלבלב שנקרא
SY46, זה מספר המזל אצלנו במעבדה. SY זה שיר ילוביץ, הסטודנטית שפיתחה את זה. והיעילות של החומר הזה נבדקה במבחן שנקרא העמסת סוכר. יכול להיות שפה בקהל גם יש כאלו שעברו את המבחן הזה, בעיקר נשים שבהיריון, כן? שבודקים האם הם, יש להם סכרת הריון. נותנים להם לשתות, מי שזוכרת יודעת כמה שזה מגעיל, נותנים להם לשתות תמיסה מאוד מאוד מרוכזת של סוכר, ואחרי כשעתיים בודקים איך הגוף התמודד ופינה את העודף הזה של הסוכר. זה מבחן העמסת סוכר, ואני פשוט מציינת אותו מכיוון שזה המבחן שבו השתמשנו על מנת לבדוק את היעילות של החומרים שלנו. הדבר הראשון שבדקנו בחומר שלנו, האם הוא נקשר לחלבון המטרה, לקולטן המטרה, שזה ה-P2Y1, והאם הוא נקשר באופן בררני. עכשיו, מה שאנחנו מחפשים זה את הערכים המספריים הכי קטנים, ושליד המספר יהיה האות N ולא האות מיו. מיו זה מיקרו, מיליונית, ו-N זה ננו, שזה מיליארדית. אז אנחנו מחפשים שהחומר ייקשר לקולטן בריכוז הכי נמוך, ואנחנו רואים הידד, כמו שהסמיילי אומר, הידד, החומר שלכם באמת נקשר לחלבון המטרה, ובהחלט באופן בררני. חמוד, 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 אני אענה לך, רק תן לי לסיים, אני אענה לך על הכל, רק כי, עוד, כי אחרינו יש עוד הרצאה, אז בסוף ההרצאה שלי אתה מוזמן לבוא ולשאול, בסדר? עכשיו, שוב בדקנו את יציבות החומר, בסרום דם אדם, תרכובת האם או האב לשיקולכם, עברה פירוק של חצי מאוכלוסיית המולקולות תוך שעתיים, בזמן שהחומר שלנו, גם אחרי 24 שעות, רק 70% ממנו עבר פירוק. סליחה, 30% ממנו עבר פירוק. בדקנו את החומר גם בנוזל שמדמה מיץ קיבה, וגם בנוזל שמדמה מיץ מעי, והיציבות הייתה משביעת רצון. ולאחר מכן בדקנו האם החומר יכול להוריד את רמות הסוכר במבחן העמסת סוכר, בחולדות. האם הוא יגיע לערכים נורמליים? עכשיו, מה שאנחנו רואים כאן בגרף זה את הבקרה, את הקונטרול, כשהוזרקה תמיסה פיזיולוגית. ריכוז הגלוקוז הגיע עד 160 מיליגרם לדציליטר, אלו היחידות שבהם משתמשים. וכשהחומר שלנו הוזרק, אתם רואים שעומס הגלוקוז ירד עד לבערך 90 מיליגרם. שזה בטווח הערכים הנורמליים. טווח הערכים הנורמליים הם בין 80-110 מיליגרם לדציליטר, בזמן שהקונטרול החיובי זה גליבנקלמייד, זהו סולפונילוריה, אתם רואים שהוא הגיע כבר לבערך 65. זאת אומרת, ערכים מתחת לערכים הנורמליים. הראינו את זה בעכברים, בחולדות, בעכברים דיאבטיים, חולי סכרת, ובכל המקרים ראינו את אותה תוצאה. אכן, החומר מוריד את רמות הסוכר, אבל לערכים נורמליים ולא למטה מזה, כמו שעושים, כמו שעושות התרופות שיש בשוק. אנחנו קצת חששנו שאולי יכולה להיות תופעת לוואי לחומר שלנו, ותופעת הלוואי הזאת יכולה להיות קרישת דם בפרק. דם שלנו יש מה שנקרא תסיות, זה הדיסקיות האלו שאתם רואים, ובדיסקיות האלו יש גם כן את חלבון המטרה P2Y1, ואם חלבון המטרה הזה יופעל, אז חלילה ייווצרו לנו קרישי דם, וזה כמובן מאוד מסוכן. אז בדקנו האם החומר שלנו יכול לגרום ליצירת קרישי דם, ולשמחתנו הרבה מצאנו שלא רק שהוא לא גורם ליצירת קרישי דם, אלא הוא אפילו מונע יצירת קרישי דם.
ראינו שבריכוזים מאוד נמוכים, זה בדם אדם, כאשר מוסיפים לדם אדם ATP, יש יצירה מוגברת של קרישי דם, וכאשר לאותו דם עם ADP מוסיפים ריכוזים נמוכים אפילו, מתחת למיקרומולר של החומר שלנו, כבר הוא מתפקד כמונע קרישת דם. זה דברים שהוכחנו גם, דברים שהוכחנו גם בחיות, לא רק במבחנה, אלא גם בחיה השלמה. זה ניסוי למשל לעומת כשהרפרנס שלנו, כשהבקרה שלנו היא קלופידוגרל, שזהו בלוקבאסטר לא נורמלי לחומר מדלל דם שנמכר ב$10 מיליארד בשנה. ובדקנו את היעילות של החומר שלנו כמדלל דם. המבחן הוא כזה, מזריקים לחיה את החומר, לעכבר, ואחר כך עושים חתך קטן בזנב ובודקים כמה זמן נמשך הדימום. ואתם רואים שעם החומר שלנו כאן, הדימום נמשך בערך 18 דקות, בזמן שעם הקלופידוגרל, שזה התרופה המסחרית, אם אני רואה נכון, זה נראה לי משהו כמו 12-13 דקות. אז ככה שהחומר שלנו עשה עבודה טובה אפילו ביחס למדלל דם שנמצא בשוק. אז אני רוצה לסכם את הנושא הזה. אנחנו ראינו ש-SY46 מפעיל באופן בררני ועוצמתי את חלבון המטרה. הוא יציב. הוא הוריד את רמות הגלוקוז במבחן העמסת סוכר לערכים נורמליים, לעומת תרופה שמקובלת בשוק, גליבנקלמייד, שהורידה לערכים תת-נורמליים. לכן אנחנו חושבים ש-SY46 הוא מועמד אטרקטיבי, פעיל ובטוח לתרופה לטיפול בסכרת מבוגרים, ויש עוד איזשהו בונוס כאן שיש לו השפעה נגד היווצרות קרישי דם, דבר שהוא מאוד משמעותי עבור חולי סכרת שיש להם נטייה לקרישי דם. בחצי דקה אני רוצה לומר את הפילוסופיה שלי. אני מאמינה שאנחנו ככימאים תרופתיים תורמים לתיקון עולם. על פי היהדות העולם נברא יפה ומתוחכם בתחכום אינסופי, אבל עדיין לא לגמרי מושלם ונשאר מקום לאדם לתקן ולתרום משלו לעולם. בפרט בעניין המחלות, יש לנו ככימאים התרופתיים עבודה רבה, להרבה מחלות אין תרופות שנותנות מענה מספק, או שיש מחלות שאין שום תרופה כיום. אז כך שלנו ככימאים תרופתיים יש הרבה מה לעשות לתיקון עולם. אני רוצה להודות כאן לקבוצת המחקר הנפלאה שלי, ובאופן מיוחד אני רוצה להודות לשיר ילוביץ', זה ה-SY46, ולתמר גינצבורג שמואל, גם לשי אליהו שלא נמצא בתמונה כאן, על תרומתם. ואני רוצה מאוד מאוד להודות גם לחברת ביוליין בירושלים, שלקחה את שני הפרויקטים האלו וממשיכה איתם הלאה. ושקופית אחרונה, זה מה שלמדנו מהספר הגדול של הטבע. אז זהו, בזה סיימתי, ואני רוצה להודות לכם.